אנחנו נמצאים מכאן בקצה של המדרגות העולות מרחוב קיבוץ גלויות, סליחה, מרחוב המעפילים לקיבוץ גלויות. הזנחה של שנים. פה במקום הזה היו דלתות שסולקו. זה תוכנן כדרך בעבר. היו שם שיחים. היה כאן את הדלתות. כאן היה, אתם רואים את ה... השיח הזה, השיח אלרגני לנטבלותית שהיה פה על כל המעבר גם למטה. עכשיו למה הגעתי לפה? בגלל העץ הזה, איזה עץ יפה, וושינגטוניה שחי פה שנים. אותו השולח שורשים מוקם מאוד, הוא פעל לידי עיריית נשר, אבל מישהו כאן בשכונה החליט שצריך לכרות העץ הזה. אז מה עושה עיריית נשר? נהיה מחלקת הגינון, פותח פנייה, פותח בקשת קריטה של פקיד היערות. דיירת חוששת, אז תביאו אגרונום שיבדוק עם החששות של הדיירת הן מוצדקות. אבל הבדיקה שלנו הייתה שיש משהו יציב לאורך השנים. זה עץ וושינגטוניה. תראו שהשורשים שלו שנים כאן. לא התמוטט. יש מלא עצים ליד העירייה. לא מתמוטט. זה עץ מאוד מאוד יציב. אז כל המקום הזה כך מוזנח. באו לבדוק פה, לא הפריע להם כל הצמחייה פה. הנה גם פה שהשיח למטה אפשר היה להגיע, אבל הנה הלנטה הזאת, זה עץ אלרגני, זה לא מפריע. רק אז וושינגטוניה החוטית הזאת הפריע. אז הגשנו, לא רק אני, ערר לפקיד היערות, ואמרנו, בבקשה, אנחנו לא מומחי עצים, אז שיבוא אגרונום של פקיד היערות, כי עיריית נשר לא מעסיקה אגרונום, ויגיד אם העץ הזה הוא מסוכן. תסתכלו עליו, תראו, העץ. מדרגות מאוד מאוד גדולות. הנה, גם השיח הזה כאן, אפשר היה לעבור. תסתכלו איזה עץ יפה. למה לכרות אותו? זה דיירים יקרים, מזה תפחדו. זה גורם לכם לאלרגיות. מזה אתם לא מפחדים. מהעץ הזה אתם מפחדים. ממתי דיירת חוששת הוא סיבה לכרות עץ? אז היא חוששת, אז מסבירים לה. היא עם אגרונום ומסבירים לה. אם היה חוות דעת של אגרונום שהוא מסוכן, אני כמובן לא הייתי מתנגדת. אז הנה, לא כאן ברחוב המעפילים, מלא אלנט, מלא. מקווה שתישאר בחיים.